תהיו חלק מההיסטוריה בתקשורת הישראלית. ערב טוב, מסע אל חיר וברוכים הבאים לשיחה אישית. האורחת שלי הערב גדלה בפרידיס, בת למשפחה מוסלמית אדוקה. במשך 12 שנים היא נקטה בתים בזיכרון יעקב כדי לפרנס את משפחתה. כבר 25 שנים שהיא מחזיקה מצלמה ומתעדת סיפורים כקולנוענית, היא גם חברת הכנסת הראשונה שזכתה במהלך כהונתה בפרס האקדמיה הישראלית לטלוויזיה. היא הגדירה את עצמה כחברת הכנסת הערבייה הראשונה שפועלת למען קהילת הלהט"ב בחברה הערבית. הערב איתי בשיחה אישית, חברת הכנסת אבתיסאם מראענה. مرحبا حياتي تحياتي يوفي انتم مفطرين انتم بشوط كلكم مفطرين كلكم مفطرين ردوا مع فيتيار سبابا كل توف انا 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 يا قام لو زوتي يا بعيتي ترك شيء برو مرحبا مرحبتين شو الاخبار انا منيحه وانتي الحمد لله دائما لإلي كثير غريب انه حدا عربي بقعد قبالي ولازم احكي معه بالعبري بفهمك بس بعد 30 ثانيه بنمرقها انا وياكي نכון قدها احنا نכון امرتي للي مش له ده وخبرش انتم لو بدهم عربيه شتמיד موزر لك شيشب مولي مشو عربي شاني באופן אוטומטי צריכה לדבר איתו בעברית ולא בערבית. אבל אם הייתם יודעים ערבית, אז הייתי יכולה למשוך את השיחה עוד קצת. לגמרי. מה עלש? בואי נתחיל מהימים האחרונים. את יודעת, הרי תמיד, אני לא צריכה להגיד לך, אנחנו נשאלות, אני שם את עצמי ואותך בימים האלה, את הכי הרבה שאלות, איך את מרגישה, מה עובר עלייך, איך את רואה את הדברים האלה, מה עובר לך בראש, במחשבות, בלב. אמנם הפעם הסבב היה קצר, אבל זה כל פעם... עדיין אותם שאלות. כן, אותם שאלות. זה כן. כל פעם לא פשוט. כן. אני מבינה מה שאת אומרת. אני מנסה להקל על עצמי ברמת ה... קודם כל, פחות שישאלו אותי את השאלות האלה, אני נמנעת מלהיות בפוזיציה כל הזמן לעשות לי מבחני נאמנות. כי זה כבר לא משנה כמה את מוכיחה, כמה את נאמנה, שייכת והכי הכי הכי שיש, אבל זה כבר לא משנה. התלבשו עלינו, וזו תחושה כזאת שזהו, אנחנו בפוזיציה שכל הזמן צריך להיות מבחן. ואני רוצה לעשות הכל על מנת שלאזרחים של מדינת ישראל ואזרחיות יהיה טוב. כשכאן טוב, אז אולי יש לנו את המסוגלות גם לעשות טוב בחוץ. כרגע אין טוב בתוך הבית. אין שלום בתוך הבית. אנשים לא בדיוק יודעים לדבר אחת עם השנייה. אנשים לא בדיוק יודעים לחיות בשותפות אחת עם השנייה. וכשזה יקרה בתוך הבית, אז אולי אנחנו יהיה לנו את האפשרות באמת לעשות את זה גם בחוץ, עם השכנים שלנו, עם העולם כולו. את יודעת, אני בסוף שבוע האחרון, חטפתי קצת באינסטגרם. הייתה אמורה, לפני שהמבצע הרי התחיל תוך שנייה וחצי, לא הבנו מתי התחיל המבצע, לא ראיתי קוקו מלון עם הילד, ופתאום קלטתי שיש מבצע. ולפני כן אני לא יודעת אם יצא לך לראות, אולפן שישי מתברר שעשו כתבה עם דני קושמרו, כתבה שלא שודרה, על כך שרק 1% מאוכלוסיית מדינת ישראל, עושה מילואים. זה מספר מטורף. ואמרתי לצחי, וואלה, אתה מבין שאתה מהאחוז אחד שעושה מילואים? אתה שקוראים לך מחבל, כאילו מכרת את עצמך, בוגד, זה, זה. אתה מהאחוז הבודד במדינת ישראל שעדיין עושה מילואים, אתה מבין את זה? ובאולפן שישי ביקשו כאילו להעלות תמונות ולתייג. כאילו את אולפן שישי עם השטג של 1%. והעליתי את זה ביום... אני חושבת שזה היה חמישי בערב. העליתי תמונה של צחי עם מדים, וכאילו כתבתי 1% ותייגתי את אולפן שישי. יום שישי, נפתחת המלחמה, הסבב, הלחימה, המבצע. אז אני מקבלת מאיזה מישהי ערבייה.
קיתונות של תתביישי לך, כללות, אין לך בושה. את גאה בבעלך שהולך לרצוח פלסטינים? גאה ב... והסתכלתי ואמרתי, אוקיי, אני עונה לה, חוסמת אותה, או שאני לא עונה לה, ו... הרי את לא יכולה גם להתעלם מזה. את אי אפשר להתעלם מזה. כן, זה חודר פנימה. ואז החלטתי שאני... עכשיו, היא כותבת בערבית ואני עונה בעברית, כי הרבה יותר קל לי לענות בעברית, ואני קוראת ערבית. ואני כותבת לה, הרי את לא מכירה אותי, את לא יודעת גם איך עלתה זה, תראי מה התיוג, זה לא משנה, אמרתי לה, אבל איך החלטת שבעלי הולך לרצוח כן. פלסטינים, ו- ובעלי שעושה מילואים, וכשבעלי יוצא מהבית, אז את יודעת, בסופו של דבר, הוא יוצא להגן עליי ועלייך, בין אם אנחנו כן. רוצות או לא. נכון. וכשבעלי יוצא מהבית למילואים, הלב שלי נקרא מדאגה, כי אני דואגת לו, mm-hmm. כי אני לא יודעת בדיוק לאן הוא הולך, כן. ומה הוא עושה, כן. באותה פעילות. כן. והיא אמרתי, זה לא משנה, ואז היא שולחת לי תמונות של ילדים, כמובן, שנפגעו בעזה, ו... ואז אני אומרת לה, רגע, את יודעת שאני במקביל, אפשר לשלוח גם תמונות של ילדים בסדרות, הרי התמונה היא לא חד-מימדית. נכון. ובאופן מדהים אמרתי, את יודעת, את רוצה לראות ערבים ויהודים, ואני מתעקשת לראות בני אדם. Mm-hmm. כשאני נכנסת לממד, אני נכנסת לממד עם בעלי היהודי, mm-hmm. אני ערבייה המוסלמית, ועם הילד, החצי ערבי, חצי יהודי שלי. כן. לשם אנחנו נכנסים לממד. נכון. ואיך שאני שולחת את ההודעה הזאת, אזעקה בתל אביב. והיא כבר לא ענתה. ואת תצחקי עליי, אבל את עלית לי בראש באותו רגע. באמת? כן. שמה? אמרתי, מעניין אם היא מרגישה את אותה הרגשה שלי יש כשהיא לוקחת את הבת שלה ונכנסת לממד. אין לי ממד, יש לך את המדרגות, אבל כן. כן, בוודאי. ואת לא במילואים, אלא את בממשלה. כן. וזה כאילו תחת המשמרת שלך, כביכול. כן. אמרתי, מעניין אותי מה היא מרגישה. כי איך אתה מתחיל, מאיפה אתה מתחיל להסביר את זה? אני הפסקתי להסביר, כי צריך לקבל החלטה. ואני חושבת שהיום בתור פוליטיקאית, קיבלתי את ההחלטה. קיבלתי החלטה לקחת אחריות. ואני חושבת שזה משהו גדול. הרבה אנשים לא רוצים לקחת אחריות. הרבה אנשים מעדיפים להיות בתחושה של קורבן תמידי, עשו לי, אכלו לי, שתו לי, והם הרעים, ולקטלג שהעולם שחור ולבן וזהו, ואין בפנים שום דבר, שום גוונים. אני החלטתי לקבל על עצמי אחריות. קודם כל, אחריות שלי כלפי עצמי, כלפי הבית שלי, וכלפי החברה שאני חיה בה, והמדינה שאני שייכת אליה. לקח לי הרבה זמן להגיד את הדבר הזה שאני שייכת. וואו. רוב החברה הערבית היא לא שייכת, לא כי היא לא רוצה. כי היא לא מרגישה. היא לא מרגישה, ואיך את מרגישה שייכות? כשאת מרגישה שווה. החברה הערבית מקבלת על ימין ועל שמאל סתירות, ימינה ושמאלה, ומקפקפים אותם. הילדה הערבייה והילד הערבי גדל, ככל שהוא גדל יותר, הרמת הייאוש שלו היא גדלה איתו. תקרת הזכוכית לוחצת, והוא מבין כל שנה שהוא גדל שהוא שווה פחות ופחות מהחברה היהודית. כי הוא ערבי נקודה. כמה פעמים, לוסי, אני ואת, בטח אני מאמינה שהזדהית עם הנקודה הזאת, שהיית ברגעים שאמרו לך לא כי את ערבייה, דחו אותך והתגזענו אליך וכלילו אותך כי לא כי את עשית משהו רע. כי את ערבייה, והלכת לבכות בפינה ואמרת, מה יש לי? איזה דם זורם לי בתוך הגוף הזה שכל כך שונאים אותי? הרי לא בחרנו להיוולד ערביות. נכון. לא בחרנו להיוולד מה שנולדנו. למה צריך להרגיש כל כך רע עם מה שנולדנו איתו? ורוב החברה הערבית מרגישה ככה. כשאין שוויון, אין שייכות. עכשיו, אף אחד לא נתן לי להיות שווה. אני בחרתי לקחת את מה שאני יכולה, ולהגיד תודה, ואני שייכת, למרות הכל, למרות כל מה שעברתי. ואני חושבת שהרגע של השינוי, הוא הרגע שבו סופיה נולדה, והגיעה לחיים. וואו. ואני חושבת שזהו... הבת שלך, למי שלא יודע... חיית אל מאמה. חיית אל מאמה. זהו, אני חושבת שזה היה הרגע שאני הורדתי המון מההגנות, הייתי מוכנה להיות הרבה יותר פגיעה, והבנתי שאני צריכה להגן עליה.
לא כי העולם אכזר, אני צריכה לבנות סביבה עולם יותר טוב, ואני יוצאת למלחמה. מלחמה על שלום, ועל שוויון, ועל שייכות. הבת שלי היום, כשאני מדברת איתה, אני מדברת, אומרת לה שלנו. אני לא אומרת לה שלך, של אמא או של אבא, האבא היהודי והאמא הערבייה. לא, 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 לא. שלנו האדם. זהו, נגמר הסיפור, וזאת החלטה. כי לחיות בתוך הקרע הזה, זה לא עושה טוב לאף אחד. הנשמה נובלת, והרוח מתייאשת, ולא בשביל זה באנו לעולם הזה. את יודעת, כשאת יושבת ומדברת עם בועז, לפעמים, כי אין לי זמן כל כך. אין לך זמן לאחרונה לדבר איתו. אבל לפני שסופיה הגיעה, היו שיחות בכלל על הרגעים האלה? זאת אומרת, אני זוכרת, נגיד, הוא לא מבין. הוא לא מבין. לעולם לא הבין. באמת? לא. לא. לעולם לא הבין עמוק. הוא מבין מה זה גזענות. הוא מבין את האפליה. הוא מבין שהוא מביא לעולם ילדה שיסתכלו עליה ויגידו ערבייה. אני זוכרת איזה יום עצמאות אחד שנורא רצה לרוץ לים איתה ולראות זיקוקים ועניינים ומטסים. ואז הוא התקשר אליי, אומר לי, את באה? אמרת, תגיד לי, לאן? ואז הוא חזר הביתה ואמר לי, את יודעת, רק הרגע הזה חשבתי שיש לי ילדה ערבייה. אבל אני לא חושבת שהוא באמת מבין איך זה מרגיש כשמתגזענים אליך. אני לא חושבת שהוא הבין. את יודעת, אני כן מתעקשת על העניין הזה של המבצע האחרון, כי אני פשוט בהרגשות האלה כל היום. נכון. כי במבצע הקודם זה היה מבצע הרבה יותר גדול, שומר חומות, שבהם גם ערבי ישראל מצאו את עצמם בתוך כל הקלחת הזאת. ואני זוכרת את הרגע הזה, שאני וצחי יושבים בבית ורואים את כל הבלגן בטלוויזיה. ואני זוכרת שיש לי ילד בן 3 חודשים. ואני אומרת, וואו, זה חתיכת דבר. כן. ואני חוזרת עוד הפעם ושואלת אותך, דווקא בגלל שאת נבחרת ציבור, פתאום עכשיו, את גם אני שמה לב שאת מדברת תמיד על האנחנו. לא רק כנראה בבית, אלא גם... נכון. ואנשים קשה להם לשמוע את זה מפתיסם, שהיא מדברת על האנחנו, על הנשים והגברים, על ערבים ויהודים, על להטאבים ערבים. קשה לשמוע את זה פתאום מפתיסם. כאילו, איך את בזמן כזה לא לוקחת ישר את הצד שלך? כן. אני לוקחת את הצד שלי, והצד שלי אומר שאי אפשר להמשיך לחיות בפילוג. אי אפשר. מי שבסופו של דבר משלם את המחיר, החברה הערבית. החברה הערבית מזדעזעת מה שקורה בעזה, ובצדק, והחברה הערבית וגם היהודית מזדעזעת מה שקורה בעזה. והמחיר של הסכסוך, והמחיר של הכיבוש. יש אנשים שהערבים ויהודים מזדעזעים. אבל בסופו של דבר... כאילו מהמצב בעצם, גם מהלחימה, וגם כאילו מהמצב הסוציו-אקונומי, ובכלל כל מה שקורה בעזה? לא, רק מלחימה. מלחימה מבכי, מהרס, מרצח של ילדים. כן, אנשים, ילדים נהרגים, התמונות שהן מופצות, ובעידן של הסושל מדיה עוד יותר. אנשים מזדעזעים. אבל בסופו של דבר, אני חושבת שהחברה הערבית לא הזדעזעה בכל מה שקורה במלחמה באוקראינה. כן? הגיעו לכאן פליטים ופליטות. זה לא בדיוק זעזעה מישהו מהחברה הערבית. נכון. לא נגע כמעט. כשאני נגעתי בזה, אז אמרו לי, מה פתאום את מתעסקת בפליטות האוקראינית ולא מתעסקת בפליטות הפלסטינית? הלו, יש גם את זה ויש גם את זה, וכל סוגיה צריך לבחון אותה ולהסתכל עליה ולראות במה אני יכולה לעזור. בפליטות הפלסטינית אני לא יכולה לעזור. אבל עם הלהט"ב הפלסטינים שנרדפים, אני כן יכולה לעזור. אני לא יכולה לעזור בהכל. אני גם צריכה, יש רגעים שאני אומרת לעצמי, בזה את יכולה ובזה את לא יכולה. בעצם, את יודעת, כשנכנסתי ונהייתי חברת כנסת, ואני עובדת בזה, מהבוקר עד הלילה, פתאום הבנתי שזו עבודה שחורה, עבודה קשה, הרבה ממנה עבודת פקידות, באמת. נכון. ולא הכל אני יכולה להצליח. והחסינות שלי לא גורמת לי להצליח, אני לא מצליחה בהרבה דברים, אני לא נכנסת להמון מקומות,
גם עם החסינות שלי כחקית, וואלה, זה עבודה סופר קשה, והיא דורשת הרבה נחישות, ויש דברים שבאמת אני לא מצליחה לעשות אותם, גם כחקית. את יודעת, זה מדהים שציינת שהחברה הערבית לא הזדעזעה ממה שקרה באוקראינה. לא. כאילו אנחנו רואים אך ורק את ה... אני חוזרת למה שאמרת בהתחלה, אכלו לי, שתו לי, כאילו... אנחנו מזדעזעים רק ממה שקורה לנו. כאילו אנחנו הכי מסכנים, אנחנו לא רואים את הבן אדם, אנחנו רואים רק את הצבע. גם בצד שלנו הערבי, אנחנו רואים רק את הצד שלי. אבל רגע, כאילו קשה לי לראות שהצד השני, יכול להיות שבגלל שאנחנו חיות את שני הצדדים, כן. אז אנחנו רואות את שני... אבל גם בצד היהודי קשה לראות את הצד הפלסטיני או הערבי, כן. או את המורכבות הערבית של ערבי שחי בישראל. וגם בצד הערבי קשה לראות רגע את המורכבות של, של, של יהודי שהולך למילואים. כן. כי הוא צריך ללכת, כי הוא מרגיש שהוא חייב ללכת. חייל שמתגייס לצהל. קשה לראות את המורכבות, כאילו אנחנו לא מסוגלים לראות מורכבות שהיא לא קשורה אלינו עצמנו. יכול להיות שהם רואים את זה ואני לא יגידו את זה, ויש אנשים שמבינים את זה, ויש הרבה נשים שמקנאות בך על הפוזיציה שלך, על מי שאת, את אשת תקשורת מדהימה, מה המובילות, אני לא חושבת שיש לך מקבילה. מסתכלות עלייך בעיניים שאומרות איך, מי, אני גם רוצה, והן לא כל כך יכולות. והרבה גברים גם לא יכולים להיות מה שלוסי, האריש סלילת המסלול שלה לבד, בלי אבא, בלי חמולה, יש לך אבא, אבל לא האבא שפתאום כולם מצפים שיהיה איזה גב של איזה... לא, את עשית את עצמך לבד, ואני חושבת שיש את המקום הזה שמסתכלים עלייך ורוצים גם לדעת. היא שלחה לך את ההודעה הזאת, אני חושבת, ממקום כזה, תסבירי לי. תסדרי לי את הראש, אנשים נמצאים בכאוס. ואני אגיד משהו שאני אגיד לך רק לך כלוסי, ואני בטח לא אגיד את זה למישהו אחר, כי אנחנו נבין את זה וגם החברה הערבית מבינה. החברה הערבית הרי החברה היהודית מתגזענת על החברה הערבית. ועל החברה הערבית על מי היא מתגזענת? בטוחה, יש שכבות מאוד מוחלשות, בדואים, שחורים, וגם עלה, שקוראים להם דפאוויי. נכון. שפלסטינים מהגדה. זה נכון. עכשיו, עליהם מתגזענים. ואנחנו, אני יכולה להגיד את זה, כי החברה הערבית יודעת טוב מאוד, כשאתה קורא לדפאוויי, אתה רוצה לשפיל מישהי. דפאווי. דפאווי, זה הכללה. אתה מקלל אותם. או בדווי. בדווי, קראוויי, נג'סר, ג'סראוויי. כמה מילים יש לנו שאנחנו מתגזענים מתוך החברה. עכשיו, אני אומרת לחברה הערבית, הבייבי, תקשיבו. בואו קודם כל נסתכל כמה אנחנו גזענים בתוך עצמנו, כמה אנחנו יודעים יפה מאוד לרמוס הזכויות אדם בתוך החברה שלנו, ואחר כך גם נסתכל על החברה היהודית שגם מתגזענת כלפינו. אבל בואו נעשה סדר קודם כל בתוכנו, ואחר כך בואו נצא החוצה. לכן כשבאים ומתחילים לבלבל לי את השכל ולהגיד היהודים והיהודים והישראלים וזה, הלו חביבי, הסתכלת על עצמך בראי קודם? עשית סדר קודם כל בתוך הלב שלך, בתוך החיים הפרטיים שלך, ואתה הפסקת להתגזען לקבוצות מוחלשות ממך. בואו קודם כל, ואני חושבת שזה הרגע שבו אני מרגישה את ה... את ה אני מפסיקה לשמוע רעשים, ואני הולכת, דוהרת לתוך מסלול ארוך ומעייף, ואת יודעת מה זה המסלולים האלה. כן. שאנחנו הולכות בהם. ואני לא שומעת רעשים, ואני מסתכלת לאנשים בעיניים, ואני יודעת טוב מאוד. שאל תתגזען על זה, כי אתה מתגזען על ההוא. בואו. החיים הם לא שחור ולבן, הרבה יותר מורכבים. את פשוט מרימה לי להנחתה. אני רוצה להראות לך ביחד קטע מרגש מתוך נאום הבכורה שלך בכנסת. בוא נראה. באביב 1996, בשל רשלנות רפואית מתמשכת, אחותי הבכורה, חנן קראו לה, היא עדיין חנן, את הסטודנטית לפסיכולוגיה, ובשנה האחרונה לפני מותה היא לא יכלה לדבר. כל מילה שהייתה צריכה להוציא מהפה שלה דרש מאמץ. קולן אדם. במשך 3 חודשים היא שכבה בבית החולים במצב של צמח. שתיקתה של אחותי חנן, בת 22,
חקוקה אצלי בכל איבר בגוף שלי, בלב ובזיכרון, בדיוק כמו שתיקתו של אבי. לאחר המוות של חנן, החיים לצד המוות הפכו להיות קשים מדי. ביום הלוויה של חנן לא יכולתי ללוות אותה בדרכה האחרונה. עליי, אחותה, נאסר ללוות אותה לבית הקברות. לנו הנשים הערביות אסור להשתתף, אסור לקבור את המתים שלנו. זה לא האסלאם שאוסר עלינו, זה גלגולים על גלגולים של הדרת נשים. זה לא כתוב בקוראן, זה לא האסלאם שגדלתי עליו. בבית המוסלמי שלי הוא היטיב עמי ועם אחיותיי, לא דיקה אותנו. זאת הפטריארכיה. התחלתי לכעוס. כעס היה המנוע שאפשר לי לצעוק. לצעוק את הכאב. לצעוק את הכאב שלי ושל המושתקים והמושתקות. יא, איך תקעת לי עכשיו את זה? וואחת כניסה לכנסת. כן. זה... את יודעת, אני מסתכלת עליך, אני שומעת את מה שאת מספרת. אני רואה את דגל ישראל מאחורייך, את כל הדרך שאת עוברת. אישה ערבייה מוסלמית שהם... זאת אומרת, אני סללתי, סללה דרך גם לי. עומדת שמה ומדברת בשקט. אני לא חושבת ששמעתי נאום כזה שקט מזה שנים בכנסת. אבל מלא עוצמה בשקט שלו. ויאמר לזכותם של חברי הכנסת, שהם לא הפריעו לך בניגוד למה שעשו לנפתלי בנט. וואו, טוב, זה... את יודעת, אני מסתכלת על הקטע הזה, זה עוד לפני שהתחלתי לעבוד, פתאום אני קולטת, אני מדברת, על משהו שכל השנה עשיתי אותו, המשתקים והמושתקות, וואו, וואו, כמה אוכלוסיות יש כאן, כמה כאב, כמה חושך, כמה הדרה של זכויות אדם, כמה אנשים שבמשך השנה הזאת שהייתי בכנסת, הייתי עבורם הכל, ואתו אני קולטת שהיה לי אחות שפשוט לא, הייתה צמח, ואני זוכרת את השלושה חודשים שחיכיתי שתפתח את הפה ותגיד לי, אני חזרתי, הייתי, פשוט עבדתי עלייך, וזה לא קרה. ופתאום הבנתי למה כל השנה הזאת עבדתי כל כך קשה בשביל אנשים שדיברו איתי בערבית ובפלסטינית ובאוקראינית ובאמהרית ברוסית, ופליטות, ואנשים פליטים, פליטים, אנשים שאין להם קול. והתגייסתי שם, לא ראיתי בעיניים, ועכשיו אני מבינה, הזכרת לי הרגע, למה עשיתי את זה? כשאלתי את עצמי, למה אני עושה את זה? הרי הם לא יצביעו לי לעולם. זה לא קהל שילך לקלפי. על מי את מתאבדת? ואני בתקופת פריימריז, ואני מבינה ששנה שלמה עבדתי בשביל שאנשים, בשביל אנשים שלא הולכים לקלפי. אבל מה שמדהים שאני רואה, שאנשים, אנשים והרבה אנשים רואים מה עשיתי, וזה מחמם את הלב. בקיצור, העולם הוא לא שחור ולבן. הוא וואו, הוא מדהים והוא מורכב. וכמה בכי, באמצע הספה של לוסי. ראות ללוסי גם לבכות. שיודעת, אני מסתכלת עלייך, ואני אומרת, ואני רואה מנהיגה. אני רואה מנהיגה שלא מבינים אותה. שקשה לבלוע אותה. במידה מסוימת אמרתי לך, אני חושבת הרבה שנים לא הייתה לנו אישה ערבייה, מנהיגה בחברה הערבית. אם בכלל. ואני חושבת שאמרתי לך, במידה מסוימת, אני מרגישה שאת עוברת את אותה דרך שגם מנסור עבאס עובר. גבר שמגיע
מתנועה אסלאמית, פטריארכלית מאוד, שונה בתפיסת העולם שלו משלך, דתי יותר, לא רואה את הדברים כמו שאת רואה אותם, אבל הוא גם פורץ איזושהי דרך של הנהגה שעד היום לא הייתה קיימת אבתיסאם בחברה הערבית. זאת אומרת, להיאבק את המאבק שאת עוברת, ולהיאבק אותו, זה, והמאבק גם שהוא נאבק, זה לא פשוט לשנות תודעה של חברה שלמה. לא כי רוצים לשנות, אלא כי המציאות משתנה, ואנחנו צריכים רגע לפקוח עיניים למציאות הזאת. תמיד החברה היהודית הישראלית אמרה שאנחנו הערבים מסרבים ומסרבות להיות חלק ממשהו. מנסור עבאס עשה צעד מדהים. אמר להם, חלסנה. אני בא. אני גם אמרתי, חלסנה. אני באה. הסתכלנו על ההנהגה הערבית במשך כל כך הרבה שנים שלא הצליחה לחצות את, את הקו הכל כך עדין ולהגיד, אני באה להיות שותפה. אני באה לעשות פה מדינה משותפת ביחד, ערבים ויהודים, שאנחנו רואים את האינטרס המשותף. אל תגידו לנו יותר שאנחנו לא רוצים, לא רוצות, לא מסוגלים, לא מוכנים, מפחדים. לא, אנחנו לא מפחדים, אנחנו לא, אנחנו אמיצים ואנחנו עושים את הצעד, ועכשיו זה במגרש של החברה הישראלית היהודית. אם היא בוחרת באנשים כמו מנסור עבאס וכמו אבתיסאם מראענה לעשות את השותפות הזאת. תאמיני לי, הייתה שנה סופר קשה. בלענו הרבה צוורדעים. רצינו שממשלת השינוי הזאת תחזיק. זה אחד החמצות הכי גדולות. פספסנו אותה. לא בגלל מנסור ולא בגלל אבתיסאם מראענה. פספסנו כי יש אנשים שחשבו על האינטרסים האישיים שלהם. אבל אנחנו עשינו הכל בשביל להוכיח שאנחנו אנשים ומנהיגות, יש מנהיגות חדשה בתוך החברה הערבית. החברה הערבית רוצה, נמאס לה, עם הפוליטיקה הישנה, עם הנאומים הנצחיים של הם ואתם, הם ואנחנו. אני מהרגע הראשון שנכנסתי למפלגת העבודה, אמרתי, אין יותר הם ואתם ואנחנו. זה אנחנו. את איך רואים שהיית אשת טלוויזיה בעברך? איך? פשוט מרימה לי להנחתות, לנושאים הבאים, את פשוט מובילה אותי. אז מתוך המקום הזה של הנהגה חדשה מול הנהגה ישנה, אני רוצה להראות לך קטע שבטח ירגיז אותך, גם ראיתי שזה ירגיז אותך קצת דברים שאמרה עליי חברת הכנסת ג'ידא רינאוי זועבי. בואי נראה ביחד. ברגע שבו אתם כמרץ הלכתם כבר את הצעד הזה, ולא בחרתם מישהי כמו אבתיסאם מראענה, שהיא בול מתאימה לדנ"א שלה. צפונבונית, שעוסקת בנושאים של, לא יודעת. אתם כבר חציתם את הרובריקה הזאת. אתם רציתם להביא מישהי שהיא מתוך המיינסטרים של האמא של המיינסטרים, של הציבור הערבי. תנו לה להשפיע גם על הדנ"א של מרץ, ואת זה הם לא רוצים. אני פשוט מנסה להבין איזה מיינסטרים ג'ידא רינאוי זועבי מגיעה ממנו. נכון, מה זה המיינסטרים הזה? כי מי שיודע, יודע שג'ידא רינאוי זועבי לא מגיעה ממיינסטרים ערבי, אבל בסדר. את יודעת, אני חושבת שהדבר האחרון, אני לא יודעת לקבל את זה כמחמאה, שאומרים על אבתיסאם מראענה, את יודעת, מגיעה מאיפה שהיא מגיעה, שהיא צפונבונית תל אביבית. כי הוא מפרדיס, כן? האמת היא נורא הצטערתי שהכניסה אותי בתוך הברדק, שהתברדיקה עם עצמה ולא יודעה איך לצאת מזה, ואז הייתה צריכה להראות כמה שהיא ערבייה, טהורה, לאומנית, עם מצפון, ואז היא נכנסה ראש בראש עם אבתיסאם, איתי. נורא הצטערתי. חמודה שלי, אני נבחרתי בבחירות דמוקרטיות, ונכנסתי לכנסת. לעבודה. את באו, אמרו לך, בבקשה תגיעי, והסכמת. שתינו נשבענו אימונים למדינת ישראל ולעבודה שלנו. את לא עמדת בזה, כג'ידא רינאוי זועבי. מה אני קשורה לסיפור שלך והשפעת על הדנ"א של מרץ, לא השפעת. וואלה, אני לא באה להשפיע על הדנ"א של העבודה. אני באה לעבוד. אני לא עסוקה עכשיו בכירורגיה. לא, זה לא הסיפור. בואי, רגע, שנייה. תני קרדיט גם לעצמך שאת חדשה בפוליטיקה, צריכה ללמוד את השטח, צריכה ללמוד, צריכה לעצב לעצמך איזה מנהיגה את רוצה להיות. רגע, שנייה, אפשר...
והצטערתי שהיא נכנסה איתי ראש בראש, מה לי ולך? כאילו, את במרץ, אני בעבודה, אני עושה את העבודה שלי, אני נוגעת בנושאים שאת בכלל לא יעזת לגעת. לא יודעת מה היא עשתה כל השנה הזאת, רעידה רינאוי זועבי, חוץ מג'ובים, והאם להתלבט אם היא הולכת להיות שגררה בסין או לקבל ג'וב אחר. כאילו... תדעת, אני מנסה לחשוב, הסיפור הזה של השגרירה בסין, בסוף אנחנו מבינים שכנראה הבינו אם יש... יש עסק. זאת אומרת, היא התחילה להשמיע קולות של אני הולכת, אני הולכת, אני הולכת, תחזיקו אותי, תחזיקו אותי. וכאילו ניסו להרחיק אותה מהזירה הפוליטית. אז בואו ניתן לה איזה תפקיד של שגריר, או של דיפלומטי כלשהו בחול, או מה שזה לא יהיה. והשאלה, את יודעת, הכעס הרי הוא כעס מאוד גדול כלפי הן במרץ, אפילו גם בחברה הערבית, שאמרו לה, תגידי מה, אז מראש, אל תבואי. אל תיכנסי, אם זה לא מתאים לך להיות במפלגה ציונית יהודית. והשאלה היא, למה בעצם, זאת אומרת, אולי יש משהו בדברים שראידה אומרת, שאני נסעה, את יודעת, אני נסעה ממש לחפור בבין לבין לבין לבין, שהחיפוש הזה של ערבי מאוד מסוים, שיפול בדיוק לפי הדעות, שאנחנו רוצים, שזה אשמה לפעמים שאנחנו מאשימים את השמאל במדינת ישראל, שאתה רוצה את הערבי שלך מאוד מאוד ברור. למה במפלגות הערביות, למה מה הם בדיוק מחפשים? מחפשים בדיוק במפלגות הערביות את הטייפקאסט שיתאים למפלגות הערביות ברעם, במשותפת, בבלד, בדיוק את הטייפקאסט. מה? כן, מחפשים את הטייפקאסט, מה קרה? אז תהיי, אם חיפשו אותך, את הסכמת, הם לא גררו אותה, כן, בכוח, ואמרו לה, בואי, תהיי, שאלו אותך, רצית, בת, כבר עשתה את הטעות הראשונה עם הסיפור הזה של טיפולי המרה, כבר, אני לא הבנתי מה האג'נדה שלה, מה היא מחפשת, מה היא עושה. אני רוצה להגיד משהו. זירה פוליטית היא מאוד מעניינת, מורכבת, וסופר סופר דורשת מקצוענות. זה לקום בבוקר ולהתחיל לחשוב לאיזה משרד ממשלתי את הולכת בשביל לחפש תקציבים, בשביל אוכלוסיות שאכפת לך לקדם אותם, איפה את מוצאת את הכסף, איך את עושה את זה, איך את בונה את זה, איך את עוקבת אחרי זה, איך את לא מתייאשת כשאומרים לך לא. זו עבודה מאוד סיזיפית. להגיד לך את האמת, אני לא בטוחה שכולם ערוכים לזה. אני לא בטוחה שכולם יודעים מה זה. אני לא בטוחה שכולם, אם יגידו לה לא, אז היא תגיד מה, בגלל שאני ערבייה? לא חייתי, לא בכך תמיד בגלל שאת ערבייה. לפעמים זה נכון, אבל לא כל הזמן זה נכון. בגלל שאת ערבייה, זה הם לא ייתנו לך את הכסף או את התקציבים שאת חושבת עליהם או את חולמת עליהם. לפעמים יכולים להגיד לך לא. יש אלף סיבות. מה חשבת על הרגע הזה שהיא באה, את התמונה שהיא באה עם כל הגברים, לפגישה עם יאיר לפיד? הפמיניסטית, היא צריכה את הגברים שיהיו לי ידע, כן? כאילו... לי בתור אישה היה מאוד קשה לראות את התמונה הזאת. בוודאי, בוודאי. זאת אומרת, אני האישה הייתי צריכה, כאילו, את יודעת, כנשים שאנחנו עובדות קשה, ואנחנו מדברות על הפטריארכיה, ואנחנו מדברות על פריצת דרך, ואנחנו מדברות על זה שאנחנו עוברות דרך, והיא כאישה שעשתה דבר אחד או שניים, לראות את התמונה הזאת שבה היא מגיעה, עם כל כך הרבה גברים מאחוריה. נכון. לי זה גרם למשהו, להתכווץ כן, בבטן. כן, כן, הרי היא מעידה על עצמה כפמיניסטית. אני גם חושבת שהיא בן אדם פמיניסטי. היא כן אכפת לה מזכויות נשים. אבל כשאת מגיעה ויודעת, כל התקשורת של מדינת ישראל עומדת שם ומחכה לרגע הזה. והיא מצטלמת עם גברים. מה את בעצם אומרת לאותם נשים שיושבות בבית, או שחולמות על התפקיד הזה? את האישה היחידה וחוץ ממך אין נשים אחרות? אין פרטנריות? נשים לא יכולות לגבות אותך? אבל מצד שני, גם אין אף אישה שהיא ראש מועצה או יישוב נכון. אצלנו, שזה בכלל נכון. סוגיה בפני עצמה. אבל אני לא רוצה לדבר על רעידה. אני חושבת רעידה עשתה טעות. טעות. שבעצם הרגע הזה שהיא קשרה את האינטרסים הפרטיים שלה עם התפקיד שלה, אני חושבת שזו הטעות הגדולה שלה. היא יכולה להתנגד, יש לה דעה, היא יכולה להילחם, היא יכולה להשפיע על ה-DNA. את פוליטיקאית, אנחנו כל אחד תעשי מה שאת חושבת לנכון.
ברגע שזה התחיל להיות עניין של ג'ובים, אני חושבת שזה הטעות הגדולה שלה. יש לך שיחות, יודעת, הרי נאמר הרבה, המשפט הזה הניסוי נכשל. כולם שואלים, יש מילה וכולם מתחילים לרוץ אחרי השמאל פרוגרסיבי, כן. כולם רצים, היברידי, כולם רצים אחרי המילה הזאת, נכון. עכשיו זה הניסוי נכון. נכשל, אז כולם רצים אחרי המשפט הזה. אני מניחה שיש לך שיחות עם מרב מיכאלי, ויש לכם, נכון. אתם מאוד קרובות, אתם מדברות על הניסוי הזה שנכשל? במרכאות כפולות ומכופלות. אני ומרב באופן אישי, אני גם לא חושבת שנכנסתי בתור, לא הרגשתי שאני עושה ניסוי. אני חושבת שזה האמת. עובדתית, לא הצליחו להקים ממשלה לפני שרע"מ נכנסה והצטרפה. לא, נכשל. אז כנראה מדינת ישראל היום במצב שאי אפשר להקים כנראה ממשלה עתידית בלי השותפות הערבית-יהודית. אני לא רואה איך זה יכול לקרות. וכשאת רואה את הקמפיין שמתרחש על הגב של ערביי ישראל, שבעצם ברגע שיש ערבים אי אפשר לצאת למלחמה, אי אפשר לצאת למבצע. הנה, יש ערבים ונהיה מבצע, מה? לא שאלו גם אף אחד, כן? לא שאלו, לא תיעצו, לא קיבלו אישור של הקבינט הביטחוני. הנה, יש פה ערבים בקואליציה, ויצאו למבצע. מה? כאילו, מה? אבל, תראי, אנחנו נעשה הכל בשביל לפרק את המקום הזה שהערבים סרבנים ולא יכנסו ולא יעשו ולא יושיטו יד. אנחנו נפרק את זה ואנחנו בדרך לפרק את זה. אני מושיטה יד של שותפות. זה הדבר הכי שווה שיש. היום. הכי שווה. אנשים רוצים את זה. גם כשאנחנו לא שומעות את הקולות האלה. כשיש הרבה קולות צורמים, קיצוניים וקשים. אבל זה מה שאנחנו נעשה. כאן, את חושבת באמת שבעצם מדברים הרבה על זה שהערבים הפעם לא יצאו להצביע? שמאוד קשה לחברה הערבית לצאת ולהצביע. בצדק, ואני מבינה אותם. בוודאי, אני מבינה אותם. על אף שאנחנו גם יכולים להיות לשון המוזניים הפעם של כן. הבחירות, זאת אומרת, הבחירות האלה יכולות לשנות את פניהם לחלוטין, הם לא היו על... שם אף פעם. הם לא יודעים מה זה השינוי הזה. הם לא טעמו אותו. הם לא יודעים מה זה שינוי. אנשים לא יודעים מה זה להתפקד בחברה הערבית. לא קולטים את כל האירוע הפוליטי הזה. זאת אומרת, שנה לא הספיקה כדי להבין את האירוע הגדול הזה. והחברה הערבית היא חברה שמאוד רוצה להבין, היא רוצה להיות שותפה. פשוט כל כך הרבה שנים עשו ממנה חברה עסקנית, כסף מתחת לשולחן, מפקדי ארגזים, עסקנים, מוכרים, נשים מאחורה, מאחורה, רק הגברים, ככה לוקחים את המספרים של הנשים ו... בקיצור, כל הפוליטיקה הייתה מפריזמה אחת שהיא גברית של עסקנים מתחת לשולחן. וחמולתים, עדיין אנחנו שמה חזק מאוד. והחברה חייבת להבין, ומישהו צריך שיהיה לו אינטרס, אינטרס אמיתי, שהחברה הערבית תבין מה זה אומר בחירות ומה היא הולכת להרוויח. הם עדיין לא ברור, כי גם לא חוו את הדבר הזה מקודם. למה אנשים צריכים לצאת מהבית וללכת ולהצביע? וגם ההצבעות בחברה הערבית, דחילק, בואי נשים את זה על השולחן. את תלכי לשכונה שלך ותצביעי ואחר כך יספרו האם את בחרת בעבודה, מרץ או רעם. כי זה שיטת הבחירות בחברה הערבית. אנשים יודעים בדיוק למי הצבעת. צריך לפתוח את זה. אני יכולה להצביע בתל אביב, אני לא צריכה לחזור לכפר, אני יכולה להצביע בכל שכונה שאני רוצה, וזה יעודד קודם כל את ההצבעה. ודבר שני, חברה ערבית צריכה מהנהגה, שמדברת על החברה הערבית בלבד, ולא מדברת על דברים אחרים. כן, אני מרגישה את זה עכשיו כשאני גרה בשכונה יותר קטנה, ואני יודעת בדיוק על מה את מדברת, כשיודעים בדיוק מי בשכונה הצביע לאן ולמה. אני כן רוצה לקחת אותך, כי שדעת, את נוגעת בנושאים, אחד הנושאים, שאולי אף ערבי לא העז לגעת בו ולדבר עליו בכזאת פתיחות, לפנייך זה הנושא הלהט"בי. נכון. אבל של להט"בי בחברה הערבית. את יודעת, זה הרי נמצא. זה כל הזמן היה שם. ברור. אנחנו שומעות את הסיפורים האלה ממתי שאנחנו ילדות קטנות על הוא שהתחתן, שזה, שהתחתן אמנם, אבל יש לו זה, והוא... קראו להם בנותי. כן, לוט, את יודעת... בנותי. בנותי. כן. אני לא צריכה להגיד לך את זה. נכון. זאת אומרת, זה כל הזמן היה קיים. נכון. אבל אנחנו לא רוצים להגיד שזה קיים. נכון. זה כאילו אנחנו בחברה הישראלית היהודית לפני 40 שנה. ברור.
אני רגע רוצה להראות לך קטע אחד מאחת היצירות שלך, סליחה על השאלה, בערבית, שגם זכית בפרס האקדמיה, קטע שבו מדבר איימן סופיה. על הירחמו. נברכה על הירחמו, על יציאה מהארון בחברה הערבית. נכון. בוא נראה את הקטע הזה ואז נדבר. בלחס המעי אני חכה אבוי, איזה אינתי היק אטלע. בעדיק אללחזה חסית אינו אנה, יעני, كنت خايف اخسر اهلي زي ما باقي اشخاص انا بعرف ان خسروا اهلي انا كنت نايم حال تاني اصحابي اتصل لي بيقول لي يابا بدكش ترجع البيت ف انه بس حكى لي هيك انا ما بعرف انا شوي عم متاثر لسه لانه كانت لحظه كثير صعبه انه حكى لي انه بدكش تيجي على البيت ف قلت له مبلا رح اجي ارجع على البيت انا بس طلعت عشان اعطيكم مساحه انا بحبن كثير وافكر بدن وقت لانه اذا بضلني بوجهن رح الاشي يزيد فلما سالني هيك ابوي فهمت انه ابوي فاهم يعني انا عندي اهل يعني انا اذا محظوظ بشيء بحياتي هو اهلي بس واو صحيح לגמרי, אני חושבת שהעניין הזה של משפחה שהיא גב, אין לזה תחליף, ובחברה הערבית מאוד מאוד נדיר. הם נפלטים מהבתים, או שחיים בתוך הארון הרבה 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 זמן, או שנפלטים החוצה לרחוב. חיים שלמים בתוך הארון, וחיים כפולים. נכון. זאת אומרת, הסיפור של איימן הוא אחד הסיפורים היותר מצערים. ממש. אתם יודעת, אם אני מסתכלת, אני כאילו מנסה להשוות אותו לסיפור הזה, כמו של אמיר פרישר גוטמן. כן. בדיוק אותו סיפור, נכון. על בן אדם שנלחם כל החיים שלו, ועד שהוא יצא מהארון, ואז הוא חלה, ואז הוא פשוט טבע. נכון. זה כאילו המקבילה של נכון. בן אדם שנלחם כל החיים שלו, והיה בתוך הארון, ואז הוא יצא, ואז המשפחה קיבלה, נכון. והוא רקדן מוכשר, והוא יפה, וטבע. כן. טרגי. טרגי כל כך. ממש. כי כאילו, את אומרת, הוא יכל להיות שגריר של אי. לגמרי. תראו את אבא שלי, ערבי. נכון. מסורתי, אמא שלי, ערבייה, מסורתי, והם מקבלים אותי, נכון. והם אוהבים אותי, והם נכון. תומכים בי, והם מחבקים אותי. כמה זה קשה היום בחברה הערבית בכלל להבין את זה שיש לך ילד נכון. הומוסקסואל. נכון. את אמרת משפט מדהים, החברה הערבית נמצאת 40 שנה אחורה, כאילו 40 שנה שהחברה הישראלית הייתה בה. אנחנו בפיגור מטורף. תוך החברה הערבית יודעים וחיים את זה, מכירים בזה, מבינים את זה. האמא בדרך כלל מאוד אוהבת, תומכת, מחבקת. נכון. אנחנו שוב חיית אלוסי באותו מעגל שקוראים לו מעגל הבושה. נכון. ואם החברה הערבית לא תשתחרר מהמעגל הזה, ומהתחושה הכל כך אלימה של בושה, אם אנחנו לא, האמא תפסיק להסתכל, להרגיש שהיא מתביישת בבת שלה, כי השכינה מה תגיד עליה, אם נפסיק את הרגע הזה ולהגיד, אני הולכת מה שהבת שלי רוצה, ואני אלך ואני אתמוך במה שהבן שלו רוצה, אני אוהב את הילדה שלי, שחורה, לבנה, מטולטלת, מוחלקת, whatever. לא אכפת לי מה שכנה תגיד. אנחנו נהיה במקום מצוין. מצוין. כל עוד שאנחנו פשוט ננתק את הרגש הזה. ואנחנו לא מבטרות עליו. כי שכנעו אותנו שאם אנחנו נתבייש, אנחנו נשמור על משפחה מלוכדת. עייב. עייב. נשמור על משפחה מלוכדת, אנחנו גם נשמור על חברה טובה יותר. וזה באחריות של האמא. האבא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל האמא באחריות של השלום בית. והיום הזה שאנחנו נשתחרר מתחושת הבושה, היא לא באחריותנו, אנחנו לא מתביישות כי אנחנו לא עושות שום דבר רע. אני חושבת שאנחנו יכולים להתחיל לצעוד, וזה מה שעשיתי בעצם. כשהנפתי דגל הגאווה והלכתי עם חברת הלהט"ב הערבית, הכל כך מוחלשת, אני תמיד תמכתי בחברת הלהט"ב. כן, אבל זה. בתוך חברת כנסת ידעתי שיש לה אחריות על הקבוצה הזאת. אני כל פעם נפנפתי להם בדגל, לחברה הערבית, ולהגיד להם, אני לא מתביישת. הנה, אפילו אני מצטלמת עם זה. אני מרגישה מעולה. אני מאושרת. אני הולכת לעבוד בשבילם.
כן, כל האנרגיה שלי, התפקיד שלי, אני אעבוד בשביל הקבוצה הזאת. אני לא מתבייש, אני גאה. וכל פעם ששידרתי את זה, ועשיתי את זה, ועבדתי למען זה, ואני פשוט, אמרו לי, את לא מתביישת, כללו אותי בכל הכללות שבעולם. עשו הכל. אבל אני מבחינתי, להפך, אני גאה, אני לא מתביישת. פחורה, פיהן, פחורה פי נפסי. כי אני גאה, כי אני לצידם. ואני חושבת שזו תחושה נפלאה ברגע שמחליפים, עושים סוויץ' בתחושות ובחוויה בין גאווה למישהו שאכפת לך ממנו לבין הבושה. מה יותר קשה לקבל? ביקורת מהחברה שאתה בא ממנה או ביקורת מהחברה שנכנסת אליה? זאת אומרת, ביקורת מהחברה היהודית? את רוצה לקבל פרגון ודעם ותמיכה מהחברה שאת באה ממנה. אבל אין נביאה בעירה, בעירו. אין נביא בעירו, אין, זה לא יקרה, וזאת לא המצאה של עכשיו, היא עתיקה. ולכן אני היום פחות מקשיבה. אני לא מקשיבה. אני לא שומעת את הרעשים שמורדים למטה. אני לא שומעת. הפסקתי. לא ממקום של ניתוק. אני יודעת שזה לא עוזר לי. אני צריכה להתקדם. אני צריכה להתקדם, אני רוצה להתקדם, אני רוצה לקחת את החברה הערבית שלי, את החברה הישראלית כולה, לקחת אותה קדימה. אני חייבת, אם אני אשמע כל בעברית ככה ובערבית ככה, אני מאבדת איזון, אי אפשר. את יודעת, אמרתי לך שאחד הסרטים שלך שהכי השפיעו עליי זה 77 מדרגות. ואני זוכרת שם את הסצנה עם אמא שלך, שאת מספרת לה שאת גרה עם הבן זוג שלך. והשתיקה של אמא שלך, כאילו את. את כאילו מדברת, עושה לה דווקא. את כאילו עושה לה דווקא. כי את יודעת שקשה לה, כן. כאילו אמא זה, ואת כאילו רוצה שהיא תדבר ותתמודד איתך. כן. ותתמודד בכלל עם מה שאת עוברת. נכון. וכאילו, עם המציאות שאת חיה. נכון. השאלה שלי, מתי שחררת? שהפסקתי? כן, מתי הפסקת כאילו ל... לה, תראי אותי, זה מה שאני, כאילו, כן. אני רוצה שתראי אותי, שתגעת יודעת, זה הרי קורה גם כמו לאנשים שיוצאים מהארון. ופתאום ההורים שלהם אומרים, רגע, שנייה, לא רוצה לראות, שנייה, אני גם צריך לצאת מהארון, יש לי תהליך של יציאה מהארון, חכה רגע, אתה יצאת, אבל רגע, גם אני צריך לצאת. מתי את שחררת? אני חושבת שאימא שלי התבגרה. התחלתי לראות את ההזדקנות שלה, והבנתי שאני משלמת מחיר כבד, אינסופי, על לבקש ממנה הכרה. וברגע שהפסקתי, אני לא חושבת שרציתי ממנה הכרה, כמו שרציתי שתיתן לי את ברכת הדרך. נכון. הרי אמא שלי, אם הייתה נותנת לי ברכת הדרך, מההתחלה, אני הייתי מצמצמת 100,000 טעויות. נכון. חצי מהאלה שיצאתי איתם, לא הייתי צריכה לצאת איתם בכלל. אז תזמן בשביל... סתם, הייתי צריכה... כנראה שתקשיב לסיפורים ולקשקושים שלי ולתהליך ההתבגרות שלי. זה מה שכל מה שרציתי. אני חושבת שזה מה שרציתי שהיא תהיה שם בשבילי, שהיא תגיד לי שזה בסדר, תעברי את הדרך. אולי, נראה לי זה מה שבקשת, שתגיד לי, כן, זה הדרך שלך, תעברי אותה ותדעי שאני פה בכל רגע נתון. אבל לא, היא סרבה להגיד שאני כאן בכל רגע נתון. ואני חושבת שזו תחושת הזרות הכי קשה, מגיל אפס, שקרע בינך, בינך לבין הורה, שאומר, לא, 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 לא בכל רגע נתון אני אהיה שם בשבילך. למרות שטעיתי, היא הייתה שם הייתה כמעט שם. בכל רגע נתון. כשנדרישה להיות, היא הייתה. גם כשאנחנו לא ראינו. נכון. בעיקר. גם לא רצינו כנראה לראות, כן. כי היה לנו יותר קל למרוד ולהיות, ולעשות את המרד הזה, המאוד, גם אצלנו הכל מאוד... כן, מאוד גדול. מאוד גדול, דרמטי. כן. כן, היה חשוב הדרמה קווין. אבל היא הייתה שם, כשהיא נדרישה, היא הייתה שם. ואז ויתרתי, כי הבנתי שהרבה מהשנים שלי, שלי ושלה ביחד, הוא במאבק. נכון. והגיע הזמן שגם היא תקבל ממני אהבה והערכה, שאני אוהבת אותה ושאני חולה עליה,
שאני מתגעגעת לרגעים שאומרת לי, בוא תורידי לי את הגבות קצת, כי היא כבר לא רואה. הדברים האינטימיים והקשר הכי... זהו, זה הכי חשוב. בכלל, כשאנחנו נהיות אמהות, אז זה בכלל אין שאלה. בוא להיות אמא שלנו. לגמרי. מה לקחת ממנה? וואלה, אתמול בדיוק אני מספרת לסופיה. קניתי איזה משהו מהסופר פארם, רצינו לעשות עוגת ביסקוויטים. קניתי שתי סוגים. אחד עם קינמון, אני לא רציתי קינמון, רציתי שוקו, שוקולד. ואחד וניל. כשהגענו הביתה, התחלנו להכין. אומרת לי, אמא, אבל זה לא, יש לי איזה טעם מוזר. אמרתי לה, כן, אני נראה לי. לא קראתי על העטיפה שזה, מה זה? אמרה לי, אבל אם את קוראת, אתה, את יודעת מה? אני מאוד דומה לאמא שלי. אמא שלי הייתה אנלפבטית. היא לא קראה ולא כתבה, אבל היא זיהתה גרפיקה. צבעים, זיהתה גרפיקה, יש לה יכולת ויזואלית מטורפת. כי הייתה צריכה לפצות על אי היכולת שלה לקרוא ולכתוב. ואימצתי את זה. אני כמעט לא זוכרת שמות, מאוד מתקשה לזכור שמות. אני נהנית מסיפורים. אני אלך למכולת ואני אקנה לפי האריזה ולא לא מה כתוב עליה. והיא אמרה לי, מה קרה עם אמא? אז אמרתי לה, אמא לא קראה וכתבה והייתה צריכה להסתדר בעולם. ולכן היא הסתדרה ככה שהיא פשוט זהתה דברים, תמונות, הייתה מאוד חזקה לזהות תמונות ופחות... ואימצתי את זה, אז אני פשוט הולכת כמו אמא שלי. למרות שאני יודעת לקרוא ולכתוב, אני מוותרת לפעמים והולכת לפי... מה מנצנץ. מה נשאר מהילדה שנקטה בתים בזיכרון? אותה ילדה. איך אפשר לשנות ילדה שהיא לא רק נקטה בזיכרון? לפני שנקטה... הרי למה יצאתי לנקות עם אמא שלי בזיכרון? עוני. עוני. עוני, מחסור. לדעת שאם לא תעשי את העבודה הזאת עם אמא שלך, את לא תהיי. אז היום אני פחות חיה במחסור, אני לא חיה בכלל במחסור, להפך, לפעמים אני באובר בשביל לפצות. אבל עוני, עוני מאוד גדול, שאת לא, את לא כמו כולם, להסתכל על הילדים שניקיתי אצל המשפחות בזיכרון ולראות שיש להם הכל. והכי, הכי, הכי זה ללכת עם נעליים מלא שנים, של נעליים של אנשים אחרים. שניקית את הבית שלה? כן, או ששכינה מהזה, או ששקית זרוקה ברחוב בזיכרון, ואת לוקחת, ואת שמה נעליים שהם לעולם לא במידה שלך. או קטנים יותר, או גדולים יותר. קח לי המון שנים לקנות נעליים. וואו. שלי. ותמיד לא דייקתי, תמיד זה כזה. רק לאחרונה, אולי בשנה האחרונה, קניתי הרבה נעליים בגלל התפקיד החדש. ואז התחלתי ממש לדייק במספר וליהנות. אבל נעליים לוחצות או רחבות מדי והן לא נוחות, זו חוויה עמוקה. מה סופיה לוקחת ממך או כבר לקחה ממך? טלטלים. את יודעת מה, שלא תיקח. שתהיה מה שהיא, הלוואי, בלי... לא רוצה שתיקח, לא רוצה שתהיה דומה לי, לא רוצה ש... רוצה שתהיה היא. ורק היא, ואני תמיד אחכה לה בכל רגע נתון. גם בלי שתבקש. תסם רעני, היה לי לעונג ולכבוד, ואמרתי לך את זה פעם. אני אין דמויות שאני מעריצה בחיים שלי, חוץ מאמא שלי והאחיות שלי. אבל יש אישה שהיא תמיד הייתה שם, מהרגע שהגעתי לתעשייה הזאת ולמקום הזה. ואת היית שם, לאורך כל הדרך. גם כשהסכמתי, גם כשלא הסכמתי, את היית שם, את הדווה דרך, ואת עדיין מדווה דרך. זה מדהימה. להרבה בנות והרבה נשים בחברה הערבית. חביבתי, וואו, רגע שתתי. אני גאה לחלוק את המין הנשי עם אישה כמוך. זה מדהימה. שאת עמוד. להסתכל עליו בדרך. אז תודה רבה לך. גם את. על כל ה-77 מדרגות. ממש. תודה. שעלית ושאת ממשיכה לעלות. ויאללה, הרבה בנות מסתכלות ומחכות להיות גם
חלק, גם אבתיסאם מראענה. גם ממך. תודה רבה, אהובה יקרה. שוכרן. הנה, הגענו לסיום התוכנית, ומה אתם יודעים? אפשר לנהל שיחה, גם מבלי לציין ציוצים מהעבר. כן, לא, בטח לא משנים עברו של 2012 שעברו כל כך הרבה שנים מאז. מדי שבוע בכל יום שני בשעה 6 בערב, אנחנו נהיה פה בשיחה אישית עם דמויות שונות ומגוונות בחברה הישראלית. תמשיכו לעקוב אחרינו כאן בדמוקרטי TV, ערוץ בשיתוף הציבור, הערוץ שלכם, מכם ואליכם. עד מחר. סלמת.